שלום וברוכה לכולם. הרבה שואלים, במיוחד בתהליכים הראשונים של החזרה בתשובה, שדבר כזה נקרא, מה אני צריך לתקן? מה אני צריך לתקן? אני תמיד אומר לאנשים באופן כללי, שבתקופה שלנו, אין אדם עלי אדמות שיכול להיות כמו הארי הקדוש, או כמו לפני הזו נביאים, שיכול להסתכל על בן אדם ולהגיד לו מה אתה צריך לתקן. אבל יש איזשהו כלל, שאמרו אותו בשם הגאון מווילנה, שאדם שורה שמשהו שהוא מתקשה בו מאוד, שורה ששם הוא נמשך כל כך הרבה, יותר מדברים אחרים. הרבה דברים אנשים נמשכים, אבל הוא רואה הדבר הזה, הנושא הזה, נגיד בלימוד, בשמירת, לא משנה, בכל דבר אחרי שאדם רואה שיש לו משיכה חזקה למקום הזה, שם המקום שצריכים לפעול בו. מדוע? כי אתה רואה שהיצר רע שם מושך אותך לכיוונים כל הזמן, לדע צריך מאוד להיזהר, צריכים ללמוד לעדו. איך לומדים את זה? עם ישראל יוצא ממצרים, זה היה הפקה בינלאומית. והכל שלב, הקדוש ברוך הוא מראה לעולם איך הוא ממש משגיח, נותן את מה שצריך, הכל. זה דבר שהוא פלא שהיה במשך דורות שלמים, זה דבר שלא, אמרתי כמו שאמרתי, זה היה דבר כזה, לא יודע אם יחזור על עצמו. ממילא יוצאים ממצרים, כל פרט. פתאום, ממש אחרי מכת בכורות, וכל העולם, המצרים והעולם שומע את זה כולם, מתפעלים מהכוח העצום של הקדוש ברוך הוא. אחרי כל שלב ושלב, פתאום פסוק מאוד מעניין. לכל בני ישראל לא יחרץ כלב לשונו. מה זאת אומרת? זה עכשיו מה שצריך לספר לנו? תראו לכם שעושים עכשיו איזה הפקה בינלאומי גדולה. אתם אומרים, אתם יודעים, אחרי שרואים את הסרט העצום הגדול הזה, המדהים הזה, הכל הפרטה, אומרים, אתם רואים את החתולה שם שיש בצד? היא באמת לא הפריעה לנו בהקלטות, לא הפריעה בזמן הצילומים. זה עכשיו, זה הנקודה. כל מה שראינו עד עכשיו, יציאת מצרים, דברים מדהימים, דם, צפרדע, קינים, דברים מפליאים. זה מה שעכשיו התורה מדגישה לנו. איזה שהוא נס מיוחד זה. כל בני ישראל, הם עברו ממצרים, יצאו החוצה, וכולם הולכים שערות עם ילדים, נשים בהיריון, נשים, והכלבים כרגע לא נובחים. ממש שיא הנס הגדול. והפלא היותר גדול, של הפסוק בפרשת שופטים, משפטים, אומר הפסוק, אנשי הגודש תהיו לי, בשר טרפה וטרפה לא תאכלו, בשר טרפה בשדה, לכלב תשלחון אותו. רגע, אם אני צריך להיות קדוש, לקדוש ברוך הוא, ואני צריך להיות, אז תגיד לי שאני לא צריך לאכול דבר שהוא טרפה, שאני מבין את זה. מה הנקודה פה שלגיד לאנשים, עכשיו יש לך טרפות, נכון, לא רק שלא תאכל אותו, אבל אל תתן אותו לאנשים אחרים. אל תתן אותו לא לגויים, לא לאף אחד. אתם יודעים לתתן אותו? יש לך בקחוץ איזה כלב? תן את זה לכלב לאכול. מה הרעיון? מה העניין? רש"י אומר שהקדוש ברוך הוא לא מקפח שום שכר בריאה. מדוע? שיצאו ממצרים, כל העם הקדוש הזה, יצאו ממצרים בריצה ויצאו החוצה עם ילדים ונשים וטף. עכשיו גם לפחד מכלבים, אולי אישה שם בהיריון, עכשיו תפיל בגלל הכלב הנובח הזה, והכלבים שתקו, לא נדברו, עכשיו תן להם שכר. מה השכר? כל טרפה שיהיו, ואז הם תהיו אנשי קודש תהיו לי. מה הקשר בין שני הדברים גם? אם אני לא צריך לאכול טרפה, תגיד, אל תאכל טרפה. מה הקשר לכלב? אז תראו, השאלה שנשאלת, הרי ביציאת מצרים, ממש במצרים שהיה, היו הרבה חיות שהתערבו והתערבבו בניסים. צפרדים, ערוב, קינים. למה הם לא קיבלו איזה דברים מאוד רציניים? צפרדים עשו מסירות נפש ממש, כנסו בתוך התנורים, בתוך המקומות. מה פתאום? הם לא קיבלו. הכלבים, שדבר אחד הם לא עשו, מה הם לא עשו? הם לא נפחו. בסדר, אותם זה לא נפחו, כל הכבוד. אבל למה הם יותר מכולם? אומרים חז"ל, הדבר פלא עצום. הדבר הטבעי של הכלב, הטבעי של הכלב, תראו כל כלב שאתם רואים באיזשהו מקום, מי שגר באזורים שיש כלבים בתוך החצרות, כתוב בחוץ, זהירות, כלב נובח, כלב נושך, הוא קשור, אבל אין מציאות בעולם שאתה עבור, והכלב, לא משנה באיזה שעה, ישן, לא ישן, קם,
מתחיל לנבוח. צורק, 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 עד שאתה לא עובר משם, לא מפסיק לצורך. זה משהו בטבע שלו. והכלבים עשו ביציאת מצרים דברים שהם כנגד הטבע הפנימי שלהם. כנגד הטבע הפנימי שלהם זה אומר שעכשיו היו צריכים לנבוח. הם עצרו את עצמם, לא עשו מה שהם בטבע שלהם לעשות, כשבוך הוא שילם להם שכר, שלא שילם שכר לאף אחד בעולם. מידה כנגד מידה. אתה את הנאמנות שלך, שצריך לעשות לבעל הבית שלך, הרי לכל מצרי שם היה איזה כלב בחוץ שומר כזה רציני, איזה רוטוויילר, איזה משהו רציני, וזה התפקיד שלך לעשות. במצב שלך היו בטבע שלך עכשיו, לשמור על הבעל הבית שלך, הנאמנות שלך לבעל הבית שלך, ולעשות הפוך ממה שצריך לעשות, לנבוח על כל אלה שעוברים עכשיו. שתקת, קראת הנאמנות של הבעל הבית שלך, הנאמנות לקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא עכשיו אמר שאתה לא נובח, לא צובה, אתה לא נובח עכשיו לשמור על העם היהודי, שלא יבעלו, שלא יכנסו ללחץ, לא עשית את זה, זה דבר נגד הטבע שלך. בסופו של דבר, איך אנחנו נהיה אנשי קודש תהיו לי, לא רק עצם זה לא לאכול טרפה. תזכור כל הזמן, שמי שעושה נגד החלק הפנימי, הטבע שלו, שגורר אותו למקומות חיצוניים, הוא עושה נגד הטבע הזה, הקדוש ברוך אומר, אנשי קודש תהיו לי. איך? תמיד תזכור, נכון? לא רק לא לאכול את הטרפה, וזה פשוט, זה כתוב בהלכות מחלות אסורות. אבל תזכור, אתה לא, גם לא אוכל את זה, גם שולח את זה לכלב. מה לזכור? שבשביל להיות קדוש, קדוש פעם, מה זה המילה קדוש? שאדם באחד לא אומר לאשתו, הרי את מקודשת לי בטבעת זאת כדת משה וישראל. אפשר תראו, את מיוחדת לי ולא לאחרים. לנו, לכל אחד מאיתנו, יש איזשהו משהו ייחודי שהוא מושך אותו החוצה. זה התיקון של האדם בעולם כל הזמן, שהוא מושך אותו החוצה. יש לו איזשהו טבע מסוים שאיתו הוא צריך להתמודד. בדרך כלל אנשים, קשה להם עם זה, קשה להם, גם אני, יש לי יותר קושי בדבר הזה, קושי בדבר הזה. דווקא זה המקום שעשה אותך איש קודש. קודש מופרד מהעולם הגשמי ומתחבר לעולם הרוחני. מתי? לא שאתה עושה את הדברים בדברים הטבעיים שלך. נגיד אדם נולד עם מידות של צניעות וענווה. אנשים כאלה נולדים עם מידה של צניעות וענווה ושקט. הוא לא יקבל על זה שום שכר בעולם האמת. שום שכר. הוא נולד ככה. נולד ככה, מה? על מה תקבל שכר? אבל דווקא אדם שנולד עם גבעות לב, עם כוח מזה וצעקות, והוא עובד על עצמו, על החלק הטבעי הזה, על זה יהיה לו שכר עצום, ועל זה יקראו לו קודש, כי הוא נפרד מהמקום שקשה לו מאוד, והתחבר לקדוש ברוך הוא. זה אנשי קודם שתהיו לי, כמו שאדם מקדש אשתו בחתונה, קדש אומר, הרי אתם מקודשים לי. איך לי? בתנאי של מה שתעבדו באמת, הדברים שהם בטבע שלכם הפוכים מה שקדוש ברוך הוא רוצה, ואתם תעשו את זה בשביל נאמנות, כמו שהכלב עשה את זה במצרים, יצא ממצרים, הוא יצא בעצם לעשות את הדברים הטבעיים שלו, זה לנבוח ולצרוק ולצרוח, והוא לא עשה את זה בציווי השם, הוא עשה הפוך מהטבע שלו, קיבל שכר גדול. איך אנחנו נעשה את זה בעצמנו? כל אחד ידוק את עצמו, כל אחד יודע, יודע אדם מרת נפשו, יודע איפה הוא קשה לו, יודע איך שמה לעבוד. בדברים הרגילים שאנחנו טובים שם, זה במלא יהיה. זה במלא יצליח. אל תדאגו. מה שקשה לך שם, שמה תעבוד יותר. שמה אנחנו נראה את הנאמנות שלנו הגדולה, כמו שהכלב הזה במצרים, לקדוש ברוך הוא, לחגת הפנימי שלנו. זה לא אומר שאדם לא יכול גם שהוא נכשל בדברים האלה. שבע יפול צדיק נקרא. למה הוא נקרא צדיק? למה הוא נקרא צדיק? הוא נופל שבע פעמים. אנחנו לא מוכנים לוותר לבן אדם שנפל פעם אחת, שאומר על איזה דבר שקרה להם, שאדם כבר מוחקים אותו, לא מדברים איתו, מה קרה לך, איך אתה מתנהג? הקדוש ברוך הוא אומר לא ככה. אם הוא נפל וקם, הוא נקרא צדיק, כי המטרה שלנו בעולם הזה לא ליפול, הלוואי שלא ניפול, הלוואי. אבל כל אחד נולד עם מידות כאלה ששם קשה לו מאוד לעבוד. שם הוא צריך לפעול, ברגע שהוא פועל שם בצורה הנכונה, אז הוא הופך להיות הרבה יותר גבוה. זה הפשט שהקדוש ברוך הוא עושה לבן אדם, ניסיונות, יש ניסיונות שבאים לאדם במשך החיים שלו, ותבדקו שכל ניסיון שמגיע לאדם בדרך כלל מתנגד לחלק שהוא נמשך אליו יותר. אם אדם מקבל ניסיון למשל במקום, נגיד אדם הוא מאוד עדין, אדם הוא לא מדבר, לא דברן גדול,
לא ייתנו לו ניסיון של שדבר על לשון הרע על מישהו אחר, כי הוא גם בן גבר לא מדבר, הוא ככה לא מדבר. הוא לא, אנשים שקשה להם מאוד עם נושאים של, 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 של חוסר צניעות. אז אדם שהוא צנוע בטבעו, לא יהיה לו ניסיון של המקומות האלה. למי זה כן יבוא אליו? יביא אמרו שדווקא אדם שבטבע שלו, רגע פנימי שהקדוש ברוך הוא יצר לו את זה מתחילת דרכו בשביל שם הוא יתמודד, שם יש לו נס. ומה זה נס? מה זה ניסיון? זה בעצם נס. נס זה דבר שהוא מעל הטבע. ניסיון שאדם עומד בו, זה מעל הטבע הפנימי שלו. אותו דבר בדיוק, נס זה להתרומם. נתתי ליראיך נס להתנוסס. כך כתוב בתהילים. נתתי ליראיך, מי שבאמת יראה איך מרגיעים לזה, זה דבר שאיך מגיעים לזה, הדבר שנזכה, כולן נגיע לזה. אבל לפחות אנחנו יודעים את הדרך של הדברים. איך נצטרך לפחות לחשוב על זה, לדעת שכל ניסיון שמגיע למקדוש ברוך הוא זה לא לרעתנו. זה לטובתנו. שלא נדבר על ניסיונות של קשיים, לא נדבר ש... נדבר ביום יום במידות. אתם יודעים, הניסיון הגדול ביותר של האדם, איפה הוא נמצא? איפה הוא נמצא? בתוך ביתו. דווקא בתוך הבית שלו. גם הזמן שהוא נמצא בתוך הבית, גם המקום שהוא הכי משתלם בו, הכי גדול בו, הכי מתעורר בו, זה בתוך הבית שלו. ממילא שם, כשאתה מגיע לפני, תדע, אתה מגיע עכשיו בתוך הבית, תדע, עכשיו, תדע, עומד לפני מקום שאתה יכול להתרומם איתו, אתה יכול גם לרדת ממנו מאוד. אז צריכים להתכונן מראש. כשאתה מגיע הביתה לחשוב, לדעת, עכשיו אשתי תבקש ממני ככה, הייתי תבקש ממני ככה, תלוי בי עכשיו, איך אני מגיע למצב כזה שאני עונה ונותן ומכניס בצורה הרבה יותר רגילה. זה לוקח זמן, זה לוקח הרבה מקום, הרבה מאוד זמן של העבודה, אבל כשעושים את זה כמו שצריך, אתה מרגיש התרוממות נפש גדולה מאוד. ותבדקו את זה, תבדקו את זה, שדווקא בימים שהם הכי גבוהים בשבילנו, שם הניסיון הרבה יותר גדול. מי לא מכיר את הערב שבת, שהכל בלחץ, ועכשיו הוא רוצה מאוד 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 אותו יצרון שלנו, להפוך את כל השבת להרגשה מאוד קשה, והאישה מתכוננת, והילדים מתכוננים, והכל הבית מוכן, ודווקא ברבע שעה האחרונה, שלפני המקום שחסים הביתה, פתאום איזה משפט שמישהו אומר, איזה משהו שנפל פתאום באותו רגע, פתאום הכל הופך להיות איזה לבת אש לא נעצרת. ואז בערב שבת, עד שזה מגיע לרוגיה, בבוקר כבר מתורים, אותו כאב, ממשיכים, וככה יוצא שבת, ועוד שבת, עם כל מסקות לאור כזה גדול של שבת, אנחנו חפוך. זה אנחנו יודעים שזה זמן רגיש. יודעים שזה זמן קשה. להתכונן מראש. אתם יודעים מה צריכים לעשות? נגיד לכם מה אני עושה. כל יום שישי באופן כללי, בבוקר, אחרי התפילה, אני אומר כמה פרקי תהילים, שהשם יעזור לי שאני אעבור את הערב שבת בשמחה ובקדושה. כי אני יודע אם אני אעשה את זה ככה, להתפלל על זה. באמת תפילה זה דבר גבוה מאוד. אדם שהוא יודע שקשה לו משהו, הוא יתפלל על זה. שהוא לא יחכה. נכון, גם צריכים ללמוד איך לא, גם ללמוד את הדברים, ללמוד ספר מוסר, נכון. אבל תפילה, תפילה, אם השם יתברך יודע, זה התפילה שלנו. זה דבר שהוא ירגיש, שאנחנו גם מתפלל על דבר, זה גם חוזר לחלק הפנימי העמוק ביותר שלו. יש אדמו"ר אבו חצירא מבאר שבע, זכר צדיק לברכה, לפני הרבה מאוד שנים, היו לי תלמידים באחד השיעורים בגני תקווה, שהם היו ממש אנשים שקשורים אליו מאוד. ואני לא כך הייתי בעניין הזה ללכת לצדיקים, עכשיו תלמד, עכשיו זה הזמן ללמוד, זה חבל הזמן. אמרו לי, אנחנו עושים היום בלילה, או חמישי בלילה, מקבל שם קהל, אנחנו עושים היום לרבי אלעזר, זכר צדיק לברכה. אולי הרב יבוא איתנו, אמרתי, לא, אין, חבל הזמן, עד שנגיע ויחזור בבאר שבע, אני אשב ללמוד, חבל הזמן. אמרתי, אנחנו מקורבים שם מאוד, איך שנגיע, כמה דקות אנחנו נכניס אותך. הוא אומר, בסדר, אתם רוצים? בסדר. עשיתי איתנו בבאר שבע, הגענו לבאר שבע, רבע ל-12 בלילה, נכנס למקום בפנים, מלא, מלא, מלא אנשים. מהרבנים, חסידים, ליטה, מלא אנשים. אמרתי, טוב, אין לי ברירה, לקחתי איזה ספר לישון, שבת כנסת לישבתי ללמוד, ואמרו לי, כמה דקות. כמה דקות זה עבר להיות? 4:30 בבוקר. 5 שעות אני שם, חיכיתי שם, חוץ מהנסיעה לבאר שבע. אמרתי, חבר'ה, מה קורה? מה קורה? טוב, אמרו לי, תשמע, אתה נכנס לפנים, זה לא... זה צ'יק צ'אק, יש שם איזה אחד כזה גבוה שעומד שם, הייתי שם את הפתק על הדבר של הרבה, אולי כתוכן, מכניסה את היד, שניות, בחוץ, אלפי אנשים, איפה הזמן. אני נכנסתי פעם ראשונה שהייתי שם. נכנסתי את הפתק, אני על השולחן, והרב ישב ככה עם הג'לביה שורה על הראש, עם הראש למטה,
מסתכל על הפתח, שהוא כבר שם את היד על היד, הוציא אותי החוצה, אתה מרגיש את היד של הרב על היד שלי, הוא עושה לו ככה, עצור, עצור. מה קרה? הרים את הראש, משקפיים כאלה גדולות, ועם המפתח המרוקאי הכבד שלו, התחיל להגיד, מי שברך, אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, אי דוד, ותנה לי ברכות כאלה. ויותר מזה, אחרי שגמרתי, הוא היה שם, זה היה לפני פסח, וכל המקורבים, הכי מקורבים שלו יוצאים, בקבוק יין שלו לפסח. נתן לי בקבוק יין, יצאתי החוצה. הסתכלו עלי כולם, מי, כאילו מי אתה, מה? אמרתי, לא יודע, פעם ראשונה שהגעתי לפה, לא יודע כלום. אחר כך הבנתי. קראתי לו פתק, ריבונו שלו, אמרתי לו, הרב, אני מבקש ממך ברכה אחת. אני מתחיל היום, אני מתחיל עכשיו, השבוע התחלתי באיזה ארגון גדול מאוד בארץ, נושא של קירוב לבבות, שהקדוש ברוך הוא יזכה אותי בחן וחסד, שאני אצליח לקרב את בניו לתורה הקדושה. מה אתם מביאים? כל אחד שמגיע לפה, מה מבקש מהרב כל הזמן? פרנסה, בריאות, זה, פתאום הוא רואה איזה כזה פתק, הוא מאוד זה התעורר. זה מה שאומר לנו עכשיו, כוח עם הקדוש ברוך הוא. אם הוא יתפלל דברים שבאמת אתם רוצים להתקדם בהם, אין ספק, בעזרת השם יתברך, שנזכה בזה להגיע לשלמות ונאמנות לקדוש ברוך הוא, אמן כן יהי רצון.